מה הבנת? מה האפשרויות? אפשרות או לקבל את זה. מה לקבל? שאתה משתעמם בעבודה, ואתה לא בעבודה כדי להשתעמם. נכון. או לעשות למצוא את ההתחדשות בעבודה. נכון. או? או... לעזוב. או? לסבול. יפה. לעזוב ולסבול כנראה לא רציתי, לכן לא עזוב לכם. אז זה לסגול ולהבין שבלכל מצב יש יתרונות וחסרונות. את הסבל שיש לך מהשחיקה בעבודה... ברור, לסבול מזה, ליהנות משהו אחר וכולי. אוקיי, אז מה אתה שואל עכשיו? מה השאלה? בהנחה שאני לא רוצה לעזוב ולסבול, איך אני עושה את שתי האופציות האחרות? איך אתה מקבל את זה שהיא עבודה משעממת, או איך אתה הופך אותה יותר מעניינת? מה אתה רוצה? מה קודם? מה אתה מעדיף שמדבר? אין, תבחר, צריך לבחור. דבר. לא, אתה נראה את האפשרות השנייה, שכאילו ללכת ולדעת שאני הולך כאילו להשתעמם, ושלא יאכפת לי מזה. יפה, הלכת לאופציה הזאת. יפה. מה עושים? זאת האופציה היותר קשה. מה שאתה צריך לעשות זה לשאול את עצמו, הוא שואל איך הוא יכול לעשות משהו שמשעמם אותו, בלי לסבול מידי שזה משעמם אותו. מה עושים לדעתך? איך עושים? שואלים, למה אני לא רוצה להשתעמם? למה אתה לא רוצה להשתעמם? בדרך כלל, אם אתה תצליח לרצות את הדבר שבגללו אתה לא רוצה להשתעמם, אז אתה כבר תרצה להשתעמם. אם אתה אומר, אני לא רוצה להשתעמם כי זה גורם לי ל-X, אז יש לך שתי אפשרות. עכשיו, בוא להגיד, לא משנה לי, אז לא אכפה לי שאני משתעמם. או, וואלה, אני בכלל רוצה את זה. איפה משתעממים? אני חייב להשתעמם כדי להגיע לזה. אבל קודם כל, אתה צריך לזהות למה אתה לא רוצה להשתעמם. אתה הבנת? אדוני, הבנת? מה הבנת? שקודם כל צריך להבין למה אני לא רוצה להשתעמם. נכון. ואז, מה נשאר לך אלטרנטיבות אחר כך? או, או להמשיך להגיד אני לא רוצה להשתעמם ואז לסבול, או להגיד לא אכפת לי אם אני אשתעמם ואז לא אכפת לך שאתה משתעמם בעבודה, או להגיד אוקיי, הבנתי, אני לא רוצה להשתעמם כי זה גורם לכאבי ראש נגיד, ווואלה, אני רוצה את הכאבי ראש האלה, אז טוב עוד שאני משתעמם. אתה הולך לעבודה, אתה אומר, היום הולך ליום של כאבי ראש, הולך ליום של כאבי ראש, איזה כיף, השימום הזה ייצור לי כאב ראש, סדר אותי מכל הפינות, זהו. אבל קודם כל צריך מה לזהות. נכון. ואחרי שמזהים למה אתה לא רוצה להשתעמם, מה האלטרנטיבות? אחד. או לסבול. אחד, להמשיך לא לרצות להשתעמם. ואז לסבול. שתיים, להגיד. להגיד זה לא משנה. ואז לא משנה שאתה משתעמם. שלוש. השלוש, לרצות את ה... להבין כאילו למה אני לא רוצה להשתעמם, ואז להגיד את זה בכאב לא ראש, משהו אחר, לרצות את הדבר הזה. ואז יהיה לך כיף להשתעמם. אז מה השאלה עכשיו? למה? איך אני מזהה למה אני לא רוצה להשתעמם? נכון, למה אתה לא רוצה להשתעמם? עכשיו תגיד, כי להשתעמם עושה לי רע. לא. לא? מה הרע זה? מה השאלה? כן, מה הרע זה באמת? למה קשרה? אוקיי. אז פה יש שתי שאלות. שאלה אחת, למה זה עושה לך רע? שאלה שנייה, למה אתה לא רוצה להרגיש רע? אבל מה ההבדל בין להגיד את זה, אוקיי, אני רוצה להרגיש רע, לבין להגיד אז אני רוצה להשתעמם. מה? אתה אומר, אם הוא ימצא למה... קודם כל, שימצא לי למה הוא לא רוצה להשתעמם. בוא נניח שהוא לא רוצה להרגיש רע, הוא עדיין לא רוצה להרגיש רע. עד הסוף למה או משהו באמצע? לא, באמצע. באמצע זה להרגיש רע, נגיד. אבל למה זה עושה לך רע להשתעמם? תראה, אם אתה לא רוצה להשתעמם, כי להשתעמם עושה לך רע. אני מרגיש מאוד חי. אם אתה לא רוצה להשתעמם, כי להשתעמם עושה לך רע. אז מה האלטרנטיבות שלך? או לרצות להרגיש רע. או להגיד לא אכפת לי להרגיש רע, או לא לרצות להרגיש רע, ואז עדיין להרגיש רע בעבודה, כי אתה משתעמם. נכון? לכן בוא לא נלך לשם עכשיו, בוא נלך לפתרון נוסף. בוא נראה איך הוא יכול להגיד, אני רוצה להרגיש, אני רוצה את התוצאה של השיעמום, ואז הוא להרגיש מזה טוב אופן. בלי להחליף את הטוב והרע, בוא נשאר בטוב וברע הרגילים. למה אתה לא רוצה להשתעמם? כי אז אני מרגיש פחות חיים. מה זה אומר? תסביר. לא יודע, אני יכול לחשוב על הכיוון ההפוך, שנגיד אם אני עובד קשה
ומשעמם לי, אז אני מרגיש שכאילו אני מפסיד כיף. שכאילו יש כיף, יש את החיים, ואני מפספס אותם. אם זאת עבודה לא משעממת, היית צריך לפתור המון בעיות. היא לא הייתה משעממת, היא הייתה קשה ולא משעממת. אתה גם מרגיש שאתה מפסיד את הכיף, נכון? נגיד שאומר לך עבודה, תספור גרגירי חול. נגיד שזה משעמם. כמו שזה לא משעמם, כי אתה צריך עדיין ריכוז. בוא נגיד שזה משעמם, נניח. אוקיי? אבל בוא, ואז אתה אומר, למה אני סופר פה גרגירי חול? למה אני לא הולך ליהנות עם אנשים? ובצד שני יש אחד שהוא לא צריך לספור גרגירי חול, הוא צריך לפתור את זה בו, צריך נגיד לריב עם אנשים, נגיד. אז לא משעמם, אבל רע לו, עדיין. אז בוא נדבר על הרכיב של השיעמום כשיעמום. מה אתה מעדיף? אתה מעדיף להיות מאבטח ששומר בלילה על האוויר, או להיות מאבטח ששומר ביום שאתה צריך להתחיל לריב עם אנשים וכל מיני סיפורים כאלה בכניסה? מה אתה מעדיף? אבל בהנחה שכשאתה בלילה, שאין שם אין תעסוקה אחרת, זה לא שיש לך תעסוקה אחרת. יש הרבה אנשים שיגידו, אני מעדיף בלילה, כי אז אני יכול לקרוא ספר, יש מוזיקה, לא, לא, לא. או אתה שומר על הקיר שלא יברח, או אתה צריך לריב עם הקיר שלא יברח. מה אתה מעדיף? ואין עוד משהו נוסף, מה אתה מעדיף? רוב האנשים מעדיפים את האופציה של ה... בהנחה שאתה גם לא יכול לישון תוך כדי המשמרת, אוקיי? שאתה הוא שישן, לא, לא, אי אפשר, אני צריך להישאר ער, יש לך בדיקה פעם בשעה, אתה צריך ללחוץ על הכפתור שמוודא שאתה ער. אם אתה ישן, אתה מקבל שוקר, צריך להישאר ער ולא לעשות כלום. מה יותר קשה? לא לעשות כלום, בעיקרון. אז לאנשים ככה זה בדרך כלל. אבל זה לא הגיוני, אתה כבר מעדיף לריב עם אנשים, או אם הוא יריב עם אנשים, נגיד, אלפי שאני צריך לריב איתם, אל תריב איתם. לא, הוא משעמם לי. אז מה אתה רוצה? אז מה עומד מאחורי המשעמם הזה? מה הבא במשעמם? היה אחד שאמרו לו, בוא תהיה מאושר, אמר, אבל אם אני אהיה מאושר, אני משעמם. אמרו לו, אוקיי, אז תסבול קצת. אמר, אני לא רוצה לסבול, רוצה להיות מאושר. אמרו לו, אבל זה משעמם. אוקיי, מה הבעיה במשעמם? בעיניך כרגע. תחשוב. מתי פעם אחרונה שיהיה ממך? אני ספציפית לא משעמם, אבל אני אומר, נגיד, בעצם... מה אתה חושב שאתה משעמם? זה חוזר על עצמו. מה הבעיה בזה? טוב, מי יודע, מה הבעיה משעמם? אני חושבת שזו בעיה כימית, כאילו. כימית? בעיה במוח, המוח צריך לעבוד, צריכים לעשות דברים. רמת עוררות מסוימת גורמת לנו לתחושות כזה. אם נגיד לדוגמה, לוקחים דף ואומרים לך, תרשמי מה את רוצה, נגיד. מביאים לך את זה, בלי להתאמץ. וכל פעם שאת רוצה לצאת מהבית, אומרים לך, למה, מה את רוצה? מביאים לך את זה. עד כדי כך אפילו עוד כמה בבוקר מהמיטה, אומרים לך, רגע, למה את קמה מיטה? אני רוצה לאכול, אז בי, תחכי פה ואם לך לאכול. אני כבר לא ארצה את זה. אה? אבל זה היה אופטימלי, למה צריך ללכת להתאמץ לאכול, ואם לך לאכול המיטה? אומרת, אני רוצה לעשות הליכה, אומרים לך, למה את רוצה לעשות הליכה? את אומרת, אני רוצה שאדם יזרום יותר מהר. אומרים לך, קחי כדור, אדם זורם יותר מהר, לא צריך לעשות כלום, הכל פיקס. זה המשחק של החיים, הרצון הוא הכוח המניע. אבל למה שאתה... והרצון נובע מחוסר. אבל מה הבעיה בשימום? מה חסר כשהכל כרצונך? כאילו זה כרצונך. אז זה משעמם אותך שזה כרצונך. מה ההיגיון שלא תרצה את זה שהמציאות כרצונך? אבל לא בטוח שמשעמם זה כי הגעת למצב שהוא כרצונך. לא, אני אמרתי אפילו במצב שהיא כרצונך, אתה בבעיה כרצונך. אז אולי לא משעמם. לא בטוח שמשעמם במצב כזה. אז מה הבעיה? אבל אני ניסיתי, לא אמרתי שהוא בעבודה קשה לו כי הכל כרצונו. אמרתי אפילו כשזה כרצונך, אתה בבעיה של שעמום. זה לא נכון. לא נכון. אתה מדבר מניסיון? למה זה לא נכון? כי יש משהו שלא כרצונך שם, במצב הזה. שאתה מחפש עניין. ולמה אתה מחפש עניין? מה זה עניין? אתה יודע מה זה עניין? עניין זה מחפש משהו שחסר לי. אני רוצה שיהיה חסר לי משהו. למה אתה רוצה שיהיה חסר לך משהו? זה מה שאני
איפה זה נובע? זה מה שאני אומר, שהמציאות לא כפי רצונך. ושתגידים. אם כל המציאות כפי רצונך, אז לא חסר לך כלום, ברמת ההגדרה. נכון. אבל למה היא לא כרצונך כשהיא כרצונך? כי היא לא כרצונך. מה החיסרון בלא להיות... אבל למה היא לא כרצונך כשהיא כרצונך? למה? למה? מה גורם לכך? מה גורם לכך שיהיה לך רצון שהכל כרצונך? טוב, תן לי להסביר משהו. בואי נתקדם לתשובה. התשובה לא פשוטה ליישום, אבל זאת התשובה. התשובה עובדת ככה. הקיום שלך תלוי ברמת העניין שלך. אתה תלוי, אתה מרגיש שאתה קיים בזכות זה שהמציאות רבה איתך. אם המציאות תפסיק לריב איתך, נגיד שהמציאות תגיד לך, יודע מה? מה אתה רוצה? כך, עזוב אותי. אתה כל כך מתפלל הרבה, כך, כך, רק אל תציק יותר. כך, היא משמידה אותך בעצם. אתה אומר, הלוואי שאלוהים כבר יתייחס אליי, כל מה שהוא רוצה להגיד לי, לא, מתי אלוהים יבוא להגיד, מה שאתה רוצה, כך. למה יקרה מגיד לך מה שאתה רוצה, כך? אתה נמחק. איך אתה תרגיש שאתה קיים? כאילו, אתה עם מי תריב? אתה כאילו רב איתו כדי להרגיש שאתה קיים. אני מסביר עוד פעם, הקיום של הבן אדם תלוי בקונפליקט. הקיום, תתרכז טוב טוב, להגיד אני, זה תלוי במרחק מהלא אני. אוקיי, יש אני, יש לא אני. כשאתה רב עם הלא אני, כשאתה אומר זה לא אני, זה קונפליקט, אז בזכות זה אתה קיים. אם יגמר לך קונפליקטים, לא תהיה קיים. אוקיי, עכשיו, למה בן אדם צריך עניין? עניין נוצר בקונפליקט. אין לנו צור בקונפליקט, אם אין קונפליקט, אין פה איזה בעיה לפתור, אז אין עניין. למה אין עניין? כי אתה מרגיש שאתה מתחיל להיעלם. זה כמו מוות איתי, נגיד שאתה מרגיש שאתה גוסס, נגיד אתה מרגיש גסיסה, תהליך שאתה גוסס, אז אותו דבר יש גסיסה של התחושה של האני. האני מרגיש שהוא גוסס, שהוא מרגיש שהוא עומד להימחק. מגצים אותך בחדר סגור, בלי לעשות כלום, אתה פתאום מרגיש שאתה מתחיל למות ברמה לא הפיזית, ברמה הנפשית. כאילו מתחיל להיעלם, אתה לא יכול לבטא את עצמך, אתה לא יכול לא כאז מי אני, כאילו מה הייתי, כאילו מה קורה איתי, מה אני עושה, מה אני פה, אני חייב לשנות משהו כדי להרגיש שאני קם, ואז אני מתחיל ללכת בחדר. למה אתה הולך בחדר? כי אתה אגיד לו, כי זה אני פה, זה אני שם, זה אני פה, זה אני שם. אז אתה מתחיל לחזור על עצמו, אז אתה מתחיל לאבד את המשמעות, אומר, אוקיי, אני חייב לצאת מפה, למה? אז אתה מתחיל לחשוב על דברים, אז אתה מתחיל לדמיין דברים שקורים, ואם נמאס לך לדמיין אותם, אתה מרגיש שאתה מושמד. השעמום משמיד אותך, משמיד את הקיום שלך. אתה יודעת את זה? כן. אתה יודע למה אנשים עובדים קשה? מה הסיבה האמיתית שאנשים עובדים קשה? כי הם מפחדים להגיע למצב שהם לא יצטרכו לעבוד. הסיבה שאנשים לא משיגים את המטרות שלהם זה כי הם מפחדים להגיע למצב שהם משיגו את המטרות ויהיה להם משעמם. הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך אי פעם, לא באמת הכי גרוע, אבל בדימוי הכי גרוע שיכול לקרות לך אי פעם, זה שתשיג את מה שאתה רוצה. אתה יודע איזה שיעמום אתה תרגיש, אתה יודע כמה אתה כאילו תעמוד להתפוצץ מזה שהשגת את מה שאתה רוצה, אתה תגיד, אני חייב להרוס משהו, מה שאני רוצה, כדי שאני אוכל להשיג את זה עוד פעם. אבל זה לא הגיוני, כאילו, אתה אומר, אבל השגתי את זה, למה לי להרוס את זה? אז יש עוד יותר גרוע, ואז אתה תהרוס את זה כדי להשיג את זה, ואז אתה תפחד להשיג את זה, אבל אם אני אשיג את זה, אני כבר לא רוצה להיות קיים. אז אתה כאילו בפרדוקס כזה. בין כך ובין כך, הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך זה שתשיג את המטרות שלך כי זה שעמם לך, כי אז אתה לא יכול יותר לבטא את עצמך. אז איך נעשה איזשהו... עכשיו, אז מה עושים? אז מה הנחת יסוד שאומרת? אני רוצה להיות קיים, אני רוצה להרגיש את הקיום שלי. אם אתה אומר, תקשיב, אין לי כוח להרגיש את הקיום שלי, תן לי את העבודה הכי משעממת בעולם. למה? כי אם נגיד אומרים לך, תעשה עבודה מעניינת, אתה כל הזמן צריך להיות דרוך, כל הזמן לחשוב, אתה אומר, תקשיב, אני לא רוצה לחשוב על כלום. לא רוצה להיות קיים. איפה יש את העבודה הכי משעממת? תן לי לעשות אותה. אתה נותן לי לשמור על הקיר, אני אשמור על הקיר שלא יברח. זה הכל. ומה הבעיה? הנה קיר שלא יברח. אבל זה בתנאי שאתה מוכן להתחבר לחוויה שבה אתה נעלם. אם אתה אומר, אני רוצה להרגיש שאני קיים, רוצה להרגיש את הקיום שלי, את הממשות שלי, אתה לא יכול לעבודה משעממת. כי זה ההפך. כי השעמום דוחף אותך לביטול הקיום. איך אפשר אבל? אתה הבנת? אם אתה מפחד פחד מוות, מלמות, אתה מפחד פחד מוות מלא להיות קיים, אז אתה לא יכול עבודה משעממת. אבל אם אתה אומר, כמה זמן פעולה ואת עבודה משעממת, אני רוצה להיעלם. אולי נעלם וזהו. אז עבודה משעממת היא הזדמנות טובה להיעלם. אתה לא צריך להרגיש את הקיים, אתה יכול 10 שעות ביום לא להיות קיים, או הרבה פחות להיות קיים. להיעלם.
מי רוצה להיעלם? אבל אם אתה מוכן להיעלם, עבודה משעממת זה האידיאל בשבילך. זה מדהים, אם אני... אני אסבר לך את השורש של הדבר, לכן זה מאוד קשה, כי רוב האנשים לא רוצים להיעלם. אז מה אני עושה בהנחה ואני בעבודה כזאת? אז מה אתה מדהים? אתה יכול לעזוב את הפעולה? לא, אני אומר, אני רוצה לרצות את ה... להיעלם? אתה שואל את עצמך, למה אני לא רוצה להשתעמם? כי אני מרגיש שאני חייב לבטא את עצמי. למה אני חייב לבטא את עצמי? כי אני מרגיש שאני חייב להיות משהו בשביל לאהוב את עצמי. למה אני מרגיש את זה? מטיל לי ספק. אז אתה מתחבר להפך, אתה מרגע, וואלה. טוב מאוד שאני משתעמם ככה, אני לא צריך לחשוב על כלום, לא צריך להעריך את עצמי, לא צריך לאהוב את עצמי, לא צריך להיכנס ללופים האלה שאני טוב, אני לא טוב, אני כן טוב, וזהו, תעשה משהו משעמם, בלי שכל. היום הרבה אנשים יכולים לעשות את זה. שישים. הרוב. שישים. מה השאלה שלך? שלי, אז איך אנחנו מסבירים את התופעה שיש, אני מכיר אנשים שמאוד מפחדים על הקיום שלהם, נגיד, הם אומרים שהם מפחדים, כך שמהגים יותר מפחדים, אבל מי להגיסה, לפחות בעיני, זה כאילו עבודות שמתפסות כאן שם עמוד. ונגיד, אני אישית, לא, היה לי קשה לעבוד שם. מבחינת החוסר עניין שאני רוצה שם. אז מה השאלה, לא הבנתי. אז כאילו, אם אנחנו אומרים שאימו, כאילו, עבודה משעממת... עבודה משעממת זה סוג של מוות של התודעה. מי שמפחד לעבוד, הוא לא קשה לו יותר לעבוד עבודה משעממת, אז איך אנשים פחדים חזקים מאוד שמובדת? לא, אני לא מדבר על המוות הזה, אני מדבר על המוות של התודעה. האם אתה חייב לבטא את עצמך? אני חייב לבטא את עצמי. מה ההפך של זה? עבודה משעממת. אני חייב לעשות משהו. מה ההפך של עבודה משעממת? אני מסביר לך שהשעמום... תקשיב, נגיד שעכשיו גורמים לך להשתעמם. איך גורמים למישהו להשתעמם? מה הדבר הכי משעמם בעולם? אחדות. כי אין לך פינג פונג, אתה לא יכול לזוז, הגעת לשעמום. אם תתחיל להוריד את הצורות, אתה מתחיל להשתעמם, כי אין לך כאילו כבר את המשחק. אם בסוף תגיע לישות אחת, נגמר המשחק, נגמר העניין, ונגמר המשחק, ונגמר הקיום שלך. איך אתה גורם לצלך לרצות את זה? שנייה, אני אתה הבנת? מסביר, אני אומר, הקיום שלך תלוי בהבדלה בין דבר לדבר. אם נגמר ההבדלה בין דברים, אתה לא קיים. יש נפחת מהמוות. שיא השעמום זה לא להבדיל בין דבר לדבר. שעמום נובע מלא, מחוסר הבדלה, שעמום נובע מכך שדברים נראים לך אותו דבר, או במילים אחרות, שעמום נובע מתחושת אחדות. לכן, מה אחד הדברים, מה אחת הבעיות הכי גדולות של אנשים רוחניים? שעמום. למה? כי כאילו הכל נראה להם טוב. כאילו נראה להם טוב, אז זה כבר מתחיל לשעמם. עכשיו, מתי אתה נהנה מהנירוונה? כשאתה עוד זוכר שאלך רע פעם. ברגע שתפסיק, ברגע שיהיה לך תגיד יותר מדי מנירוונה, כבר ישעמם לך. זאת אומרת, זה שכיף לך מהנירוונה, כמו שלאחרונה פגשתי מישהו שהוא חזר בתשובה לפני 20 שנה, עכשיו הוא בתהליך הפוך. אז משהו סיפר לי איזה כזה דבר. שזה ידוע, אבל אני מספר את זה בסיפור. זה הבחור הוא שסיפרתי שדיבר איתי. בכל מקרה, זה הולך ככה. ב-10 שנים הראשונות שהוא חזר בתשובה, הוא הפסיק, הוא בהתחלה משתמש בסמים וסמים, הוא הפסיק מסמים, הפסיק הכל, היה בהערה. אחרי 10 שנים, לאט לאט הוא התחיל לחזור לסמים. למה? כי בהתחלה הוא היה כאילו בוואו, השתחררתי, הגעתי לאור. אז אנחנו אומרים, כן, גם זה מיצה את עצמו. עכשיו הוא צריך להתחיל לחפש ריגושים בחוץ, אז הוא חזר לסמים וכאלה. עכשיו הוא מחפש דברים חדשים. זה בהכרח... אותו דבר לגבי הנירוונה. כשבן אדם מגיע להערה, טוב לו כי להערה השקרית. טוב לו כי הוא עוד זוכר את הסבל, ביום שהוא יתנתק לגמרי מהסבל, כבר אין משמעות לטוב. אז הוא ימות משעמום. העניין הוא שאתה חייב לביים את זה כל הזמן, אתה חייב לעשות פה עבודה כל הזמן. אבל אתה יכול לקיים את הטוב רק על ידי הרע, אם לא אחרי, יחיל לך טוב. אני מדברת על המחור של 10 שנים, אין איזה סוף. יכול להיות שיהיה לך כוח יותר לעשות. אין סוף למה? לעבודה שאתה יכול לעשות. יש לזה סוף. מה אתה מציע,
אם את מראה שאת אומרת שאין, אני אומר שיש. בסדר, אני מבינה שאתה אומר שיש, אני לא מצליחה להבין אם יש. אני מבינה שזה מה שאתה אומר, שאתה אומר שיש. אם הוא הולך בכיוון הנכון, בסדר, אז מה? כרגע. כרגע. כן, מה אתה אומר? אז מה אתה מציע לפתרון של... אני מסביר אותם, אם הבן אדם אומר, אני לא מוכן לא להיות קיים, הלך עליך. תחפש או לעבור עבודה או למצוא דברים חדשים בעבודה. מה הבעיה? הבעיה של השכל גם היא סוף. השכל יש סוף. ואם נגיד לדוגמה, תיתן לו פתרון, תגיד לו, אתה יודע איך אתה יכול להרגיש התחדשות, אבל יש תפעיל את השכל שלך יותר, שתבדוק כל הזמן איך אתה יכול לעשות מה שאתה עושה יותר טוב. או, תקשיב, אתה רוצה שיעניין אותך? תמצא דרכים, דרכי קיצור, תחפש את המשימות שלך, ומיום תגיד, אני מוצא עניין חדש, מה העניין? זה יכול לסחרות. לא, אבל מה יקרה? אתה בסוף תגיע ללימית, לקצה. אני לא אומר כל כך מהר מגיעים לקצה, אל תחשוב, אם הוא יגיע לקצה, אין לה משהו. אם באמת יגיע לקצה המוחלט, אז גם לא אכפת לו שמשערים לו. אבל בגדול אני בא להגיד שכל דבר בסוף משערים אותך, גם. אבל איך אתה מביא את עצמך? עד שתתחיל להשתעמם מהשאלה שאומרת, האם מעניין לי או משערים לי. יש שאלה כזאת, תגיד לי, זה מעניין אותי או משעמם אותי? לא, אז עזב אותי מהשאלה הזאת, זה לא מעניין. ואז כבר לא אכפת לך שם משעמם אותך. אז בסוף השיעור אתה עובר לא אכפת לי? אני אומר, גם להגיד, משעמם לי, גם זה עניין. יש לך עניין, אתה אומר, רגע, משעמם לי, מעניין לי, מעניין לי, משעמם לי. אני נעלם, אני לא נעלם. זו שאלה משעממת זאת. כאילו, תשתעמם גם מהרצון לא להשתעמם. אז לכן הוא סובל מהשעמום. כן. אני מסביר לכם עוד פעם, שעמום נובע מחוסר קונפליקט. שעמום נובע מכך שהדברים נראים דומים, שהם נראים זהים. שעמום נובע מאחדות, שעמום נובע מאחד. ככל שאתה מתקרב יותר לאחד, למהות, ככה זה יותר משעמום. העניין תלוי בריחוק מאחד. העניין תלוי בזה שאתה רואה קונפליקטים, בעיות, סיפורים, עניינים. הקיום שלך תלוי בריחוק מאחד, וזה שאתה לא אחד. אם כל אחד משעמם, אין קיום. רק שאני אפשר להגיד, זה הקיום המושלם. אתה יודע איך אתה מסתתר לאחד. לא רק אלא איך אני גורם לעצמי לרצות יותר את ה... תדור בטוב. איך אני גורם לעצמי לרצות יותר את השעמם הזה? את האחדות, את ה... על ידי שאתה נלחם בתוך החיים במקום שאומר, אני לא מוכן להיעלם. מה זה אומר, נלחם בזה? שואל את עצמך, למה אני לא רוצה להיעלם? טוב, עכשיו, בהנחה שרוצים לחוות התחדשות, זה חווים התחדשות, לוקחים את האינפורמציה הקיימת ועוצרים נפרדות. הוא צריך לקחת את העבודה, להתחיל ליצור נפרדות, להגיד מה אני עוד לא יודע על העבודה, מה אני לא עושה מספיק טוב בעבודה, איך אני יכול לעשות יותר טוב בעבודה, מה העבודה אומרת לי, מה העבודה אומרת לגביי, איפה מקומות שאני יכול להשתפר בעבודה. דרך אגב, למה משעמם לו בעבודה? כי הוא לא מאתגר את עצמו מספיק, כי הוא לוזר כזה, נכון שהוא לוזר כזה? הוא לא מאתגר את עצמו, מספיק, הוא משעמם ומשעמם, אני באמת משעמם לך, אולי תציב אתגרים יותר גבוהים ויעניין אותך? אמר, לא, אין לי כוח להציב אתגרים גבוהים, אז אתה עצלן, לכן אתה משעמם אותך. רגע, אבל... מה ההפך של שעמום? אתגר, נכון? מה ההפך של שעמום? אתגר, אבל אם אתה גם עצלן, אבל אם אתה עצלן, אז אתה מחפש דברים שמשעמם אותך, וזאת אומרת, שעמם אותי. תראה, שעמום, ההפך שלו זה אתגר, בעניין. עכשיו, אתגר ועניין זה כרוך במאמץ. אם אתה אומר, אני לא מוכן להתאמץ, כי אני עצלן, אבל אני רוצה שזה יעניין אותי. איך זה יכול לעניין אותך אם אתה לא מוכן להתאמץ? אתה נתן. אתה אומר, אני לא מוכן להתאמץ. נגיד זוגיות, לדוגמה. אתה אומר, אני רוצה זוגיות שתעניין אותי, אבל אני לא מוכן להתאמץ. רוצה שאם זה יהיה בדיוק מה שאתה רוצה, זה כבר משעמם. אז אתה מצד אחד אומר, לא, זה מעניין אותי, אוקיי, יש פה עניין. מצד שני, אתה אומר, כן, אבל אני מתאמץ. רוצה לא להתאמץ, אבל אם לא תתאמץ, כך זוגיות לא תעניין. בקיצור, אותו בחור, אתה צריך לבוא לו מכיוון אחר, אני אגיד לו, תקשיב. תודה למה לשעמם לך, כי אתה עצלן. אתה מוכן להתאמץ קצת? הוא יחכה, אני מוכן להתאמץ, יפה. תציב לך אתגרים יותר גבוהים מאתגרים הקיימים, לדוגמה. אמרו לך, תעשה את הפרויקט הזה ביום, תציב את האתגר את עצמך, אני צריך לסיים אותו בחצי יום. תראה, פתאום עבודה מתחילה לעניין. אז אגיד, לא, מה, אתה רוצה שכם להתאמץ?
אבל אז מה אתה רוצה? שיגידו לך, תעשה את זה בשבועיים? כן, ברור, בשבועיים, אבל זה יהיה עוד יותר משעמם, כי זה כבר לא מאתגר, זה לא מעניין לעשות את זה בשבועיים. יכולים גם, אם אומרים לך, קח משכורת ואל תעשה כלום, אז זה בכלל לא מעניין. כי מה אתה עושה שם בכלל? לא, הוא כאילו אמר את ההפך, הוא אמר, אני רוצה, אני מרגיש שזה רציני מדי. זאת אומרת, אם זה היה עבודה... כי הוא לא מאתגר את עצמו, אני מסביר אותם, כי הוא לא מציב לעצמו אתגרים. אם הוא מאתגר את עצמו, שהוא רוצה לעשות את זה הכי טוב, הוא רוצה לכתוב קוד ברמה שאף פעם לא יהיה בזה באג, הוא רוצה להמציא מתודולוגיה פיתוח חדשה, לא יודע מה, מפתח את הדברים בעצמו. אבל הוא עצלן, לא בא לו להתאמץ, הוא מנה לי כוח. אז לכן אפשר...